פרשת בו בערב יציאת מצרים, משה רבינו מצווה את עם ישראל על המצוות שתהיינה ביציאת מצרים. קורבן הפסח ולאחר מכן מצוות מצה. והנה הפסוק אומר כך: ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים. רש"י: ושמרתם את המצות, שלא יבואו לידי חימוץ. ממה צריך לשמור אותם? שלא יגנבו אותם? מה זה לשמור? לשמור שלא תהיה החמצה. כי אם משים יותר מ-18 דקות את הקמח מזמן מגע המים, זה מחמיץ. ואז פתאום מוסיף רש"י עוד משהו. עוד משהו. שכלל לא קשור כאן לפסוק. רבי יושיע אומר, אל תהי קורא את המצות, אלא את המצוות, כדרך שהן מחמיצין את המצה, כך הן מחמיצין את המצווה. אלא אם באה לידך, עשה אותה מיד. זה הדברים האלה של רבי יושיע לוקחים מהמחילתא, כאן במקום מדרש תנאים. וכמובן נשאלת השאלה, מה פשר הדבר הזה? עמד על זה כאן במקום הפרשן, אחד הפרשנים הגדולים של רש"י, המהר"ל, בספרו גור אריה. הוא שואל שאלה מאוד פשוטה. ואם תאמר, מה העניין זה לזה שתולה המצווה במצה? דתם אתה שייך במצה, לא שייך במצווה. הלא כל התורה כולה לומדים דבר מדבר, דמה דבר מדבר דומה. המצה, אם תחכה, היא תחמיץ. אז ברור, צריך לבאר. כי מה פה הושמרתם? חז"ל למדו מה זה הושמרתם. לשמור ממה? ממי? לשמור, תשים לב, תרוץ מהר, שים לב. נו טוב, זה יחמיץ. אבל מה זה שייך לכל המצוות? אם באדם יחכה עם הלולב, הוא יתקלקל? לא. אם יחכה עם השופר, במקום לתקוע בבוקר, יתקע אחרי צהריים, יתקלקל? לא. אז איך לומדים את זה מזה? כך שואל המהר"ל, איך רבי יושיע בא וחיבר אחד לשני? למה הלימוד זה משהו אחר? הוא הסביר בהתחלה איך לומדים את זה. בוודאי פשטה דקרא, אומר מהר"ל, אתה שלא יחמיץ את המצה. זה המצה כתיב. אבל בדיוצי בלישנה הוא שמרתם את המצות, אבל לברתיו תשמרו מחמץ. יש אחרים שכותבים שההסבר בדרשה בגלל שכתוב המצות עם וו. ושאר המצות כתובות בלי וו. בהמשך, שכתוב מצות, כתוב בלי וו. בפסוק י"ח, בראשון ב-14 לחודש בלילה תאכלו מצות, כי הכתיב בתורה הוא תמיד חסר. אז בגלל שזה וו מיותרת, זה נותן איזה דמיון למילה מצווה. זה קשור להבנה. אבל בוא נאמר שזה כך. אבל איך זה קשור אחד לשני, שואל גור אריה. שאלה שנייה. כל שכן, דבר תימא שרש"י הביא מדרש זה, תוך פירושו והוא רחוק מאוד מפשוטו. רש"י הרי קבע כמה פעמים כבר בספר בראשית בפרק ג', ואני לא באתי אלא לפשוטו של מקרא. ומה זה קשור לצדק? זה הוראה יפה, מוסרית, חשובה, וזה לפשט של הפסוק הזה, הרשן ברד. ואז אומר כאן מהר"ל, כדרכו בקודש, יסוד גדול ועמוק מאוד. וכך הוא עוטף. יראה דוודאי טעם אחד לשניהם. הסיבה שעלינו למהר בעשיית המצוות,
היא אותו טעם שעלינו למהר בעשיית המצה. איפה המכנה המשותף? כי התורה אסרה חמץ, ואסרה גם כן העיכוב עד שתבוא לידי חמץ, שהרי לא הספיק להחמיץ. התורה אסרה עלינו להחזיק חמץ בבית, בפסח. למה? מה זה קשור ליציאת מצרים? התורה אומרת, לא הספיק להחמיץ הבצק שלהם, היצא שיצאו, מה זה קשור? לא הספיק. ולמה באמת? עניין זה היה מפני שנגלה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ולא הספיק עיסתם להחמיץ. אתם זוכרים בהגדה של פסח, אנחנו אומרים את זה. ומאחר שנגנה עליהם מלך מלכי המלכים, אין כאן עיכוב. כי מעשיו במהירות ובכוח גדול, עד שאין כאן עיכוב. על כל יציאת מצרים הייתה גילוי שכינה, אתם זוכרים בהגדה של פסח? אומרים את זה בהגדה של פסח, גילוי שכינה. ועברתי בלילה הוא אני ולא מלאך, אני ולא שרף. גילוי שכינה. דיברנו פעם שהגילוי היה עצם היציאה. עצם המכת בכורות. אז אם זה גילוי שכינה, הרי אין לנו שום הגדרה לבורא יתברך. אין לו גוף, לא השיגי הוא משיגי הגוף. אין לו דמיון כלל. אבל בכל אופן, לפי מושגינו והגדרתנו, כי מעשיו במהירות ובכוח גדול אשר כאן עיכוב. כל המציאות של זמן היא פונקציה של עיכוב. דבר שנע במהירות זה תוצאה של כוחות חיכוך. כוחות חיכוך. וכדומה. לכן מהירות של דבר משתנה בהתאם לחומר שבו הוא נע. כל דבר פיזי הוא מוגבל בזמן, הוא מוגבל במהירות. אצל הבורא יתברך אין דבר כזה. אין, הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. כי מעשיו במהירות ובכוח גדול עד שאין כאן עיכוב. נבוא הלאה. והעניינים השכליים פעולתם שלו בזמן. לפי שהם אינם תחת הזמן ואינם פועלים בתנועה שממנה הזמן, לפי מדרגת חשיבותם, פעולתם ולזמן. לכן יש כאן הגדרה מאוד מאוד מודרנית. אינם פועלים בתנועה שממנה הזמן. זה אחד הדברים המעניינים באיינשטיין שחידש. זמן זה פונקציה של תנועה. דבר שכלי הוא לא נע. הוא לא תופס מקום, הוא לא זהות פיזית, מה שייך לגביו זמן. שכל זה דבר מופשט. בדבר מופשט אין מקום ואין זמן. זה אבסטרקט. לפי מדרגת חשיבותם, פעולתם בלי זמן. כלומר, הם למעלה מן החומר. ואם למעלה מן החומר, מה שייך זמן לגבי. ככל שהדבר הוא יותר גס, הוא יותר גשמי, הוא יותר איטי. כידוע, המהירות הגבוהה ביותר היא של גלי האור. כי אנחנו רואים תמיד את האור כדבר הפחות גשמי. כתוב בספרים הקדושים שהאור זה הבין לבין. בין הרוחני המופשט כמו מלאך לבין הגשמי. לכן עד היום שנים שנים התלבטו בהגדרה הפיזיקלית של האור. מפני שיש לו תכונות סותרות ומנוגדות. עד שהוחלט שהוא גם וגם. הוא גם חומר וגם גל, כי יש לו שני התכונות. הוא האיבר הרוחני ביותר, ראשית הבריאה, אור. לכן הוא הכי מהיר. וכמה שדבר הוא הופך ליותר גשמי, הוא פחות מהיר. פחות מהיר. בכלל, בכל הדברים. לכן תראו כמה שדבר הוא גם יותר גבוה, הוא אף יותר מהר. יפה, אתם תגידו בגלל שהאוויר יותר דליל, מקדם החיכוך יותר קטן, נכון? תכלס, ככה זה. כמה שדבר יותר מתקרב לגשמי, הוא יותר איטי. כי האיטיות באה מן הגשמיות, באה מן החומר. ולכן בשיא האיטיות
שהיא תקף נראה. זאת עצלות. מגדיר הלוצאטו, למה יש באדם עצלות? כי הוא מהפער, וטבע הפער לנוח. יסוד העצלות שבן אדם הוא מן האפר, ולכן כמה שיש באדם יותר יסוד האפר בארבעת החלקים שבהם הוא מורכב, הוא יותר עצלן. כמה שיש בו יותר מיסוד האש, ויסוד הרוח הוא יותר זריף, כי הרוח והאש הם מהירות ומתעלות. זה הכל כוחות רוחניים. נחזור כאן למערל. ולכן ציווה שאין מחמיצים את המצה, להודיע כי פעולת השם ידורב לזמן כלל. למה באמת באה המצווה בפסח שלא יחמץ? שפירושו תעשה מהר, בשיא המהירות. כי אתה עכשיו מכניס את הכוחות הרוחניים האמונתיים לתוך הלכת. ואתה אומר שזה מעל הזמן. אתה אומר שפעולת גאולת מצרים הייתה פעולה אלוקית, לא פעולה מדינית, לא פעולה טרוריסטית, לא פעולה של לחץ, לא פעולה כלום. לא פעולת בשר ודם. אני ולא אחר. אז אני ולא אחר, אתה מכניס אותו באוכל. איך אתה מכניס אותו באוכל? בזה שאתה אומר, אני עושה את האוכל במקסימום רוחניות. מה זה מקסימום רוחניות? מקסימום מהירות. אני בן אדם, מה אני אעשה? אני קמח ומים, זה לא ניתן לעשות את זה במהירות האור. אני לא אוהב שקף. בן אדם. תעשה את זה במקסימום של המהירות שלכם. וזה אתה מגלם את המחשבה, את ההבנה, כי תיכנס באוכל. כך מסביר מהר"ל. ואף מצוות אלוקים, שהיא דבר השם, הבא לידך אל תחמיצנה. לא מצליחים מהר לעשות מצוות. אז אתה לא עושה מעשה אלוקים. ההזדהות שלך עם אלוקים כביכול, מהו אף אתה? והלכת בדרכיו, מהו אתה? אצל הבורא דבר, אין זמן! אנחנו בני אדם, אתה עושה את זה במהירות המקסימלית, שאתה יודע לעשות את מה שאתה באמת רוצה לעשות מהר. כי דבר השם הוא מוטל עליו לעשות בלי זמן. לא כמו דברים של חול שהם גשמיים, שהם תחת הזמן נתונים. אבל אלו דברים אינם תחת הזמן, וצריך לעשות את זה מיד. וזהו דעת חכמים כאשר תדקדק בהם. ואם הוא מחמיץ את המצווה, פוגם את המצווה, כאילו הייתה דבר שהוא תחת הזמן. בן אדם שעושה את המצווה לאט, בזמן, חצי שעה, מחר, מה זה? זה כמו כל הביזנס שלו. כל מעשה החולין, הוצאה, מחר, מחרתיים, הוא מורד את זה לאותה קטגוריה. קטגוריה אנושית. כי האנוש נמצא תחת הזמן. כי הגשמיות נמצאת תחת הזמן. ברגע שאתה מתחיל להשתמש באותם מונחים, הורדת את ההבנה שלך במציאות של המציאות. ומזה תבין, כי מה שאין מחמיצים את המצא, ואת המצווה, עניין אחד הוא, שאין שם עניין זמן באילו הדברים, ואילו דברים הם דברים ברורים מאוד למבין, והרחנו בהם בספר גבורות השם. ככה מסביר כאן המהר"ל את רד. אז הוא הסביר כאן שני דברים. איך רבי ישי למד א' מב', מזה שאין מכניסים את המצה, כי תדעו לכם הלכה. מצה כשרה רק מקמח שיכול להחמיץ. אם אנחנו ניקח קמח מסוים, אבל נניח קמח תירס, קמח סויה, או קמח אורז, כמו שכתוב בגמרא, ונעשה מזה מצה, זה פסול. למה? כי זה לא מסוגל להחמיץ. ואם התורה אמרה שתיזהר שזה לא יחמיץ, זה אומר שזה מסוגל להחמיץ. כך למדו חז"ל בגמרא בפסחים. כלומר, הקדוש ברוך הוא דחף אותנו בכוונה כאן למעשה אנרגטי נגד הזמן. הרי, אני אסביר את זה. תעשה מצות. ממה? בני ישראל אכלו לחם. אתם תשאלו אותי ממה? מחיטה כנראה, שאורה שזה מחמיץ.
אבל אנחנו עושים גם לא מחיטה, גם לא מסורה, מחמשת מיני דגן. אז שאלו בגמרא, אם כבר עם דגן, למה לא נעשה גם מאורז? והסיבה שפסלו את זה, כי זה לא מחמיץ. אבל תיאורטית זה היה קשר, לא אומרים, היות שבני ישראל אכלו דווקא, נניח, אבל נניח, חיטה או שעורה, גם זה אנחנו יכולים לצאת אותה, חיטה או שעורה. לא, לא כתוב את זה. זה לא נימוק. והגמרא כתוב שתיאורטית אורז היה קשר. ולפי דעה מסוימת קשר. זה לא מחמיץ. נו רגע, סליחה, זה לא יותר טוב? אז כל המהדרין היו צריכים לאכול, לאכול לחם מאורז, כי זה בטח לא מחמיץ. מה התשובה? אם התורה אמרה תיזהר שלא תחמיץ, סימן שזה דבר שיכול להחמיץ. הווה אומר, התורה דחפה אותנו בכוונה לתוך המים, לתוך מרוץ נגד הזמן. כי אם באמת הייתי עושה מאורז, או תירס וסויק אדומה, הייתה יוצאת מצאה שאני יכול לעשות לאט לאט, והם תצאת לנוח, לשאול את החבר על הדין מה נשמע וכדומה. אז זה לא היה מושג העסק. כלומר שהמהירות הוא כאן חלק מהמצווה. למה? למה? נתן נהר"ל את התשובה. כי הלחם הזה שאתה אוכל, לחם עוני, כך הוא נקרא לחם, שמוציא לחם נר. הוא צריך לחם רוחני. לחם רוחני, לא לחם גשמי. אני אכנס אותו לחם רוחני. אתם יכולים להגיד לי איך עושים לחם רוחני? פעם אכלו לחם רוחני זה מן. כתוב שמן היה לחם רוחני, לחם שמלאכי השרת אוכלים אותו. אבל אנחנו, כל ליל סדר, מאיפה לנו לחם רוחני? התשובה היא זאת. כמו שיש מזוזה כשרה ומזוזה פסולה. אם באדם מתכוון לשם שמיים, מזוזה כשרה. אם לא, לא שווה כלום. בעיניים לא רואים את זה. מה אפשר לעשות? דברים רוחניים, אנשים גשמיים לא רואים. אנשים רוחניים רואים את זה כן. אז איך אתה הופך את זה? זה לא מספיק שתגיד לשם ייחוד. לא, זה לא מספיק. בזה שאתה ממהר, אתה מעלה את עצמך לקטגוריה רוחנית. כי כביכול אצל הבוטרי הרווח אין זמן. ולכן גם למצווה אין זמן. כי מצווה היא ישות רוחנית. ומאותה ישות רוחנית לא תופסת לה לא זמן ולא מקום. זמן ומקום אלה הגדרות פיזיקליות. זה יחוד רק לחומר ולא יותר. עכשיו, זה טוב, למה רשי פתאום הביא כאן את רבי אשיה? רשי הרי מחפש פשט! שאל מהר"ל. הוא בא ללמד לנו עכשיו מוסר, כל המצוות, חסד וזריזס, זה לא כאן המקום, התשובה היא זאת. כי לרשי יהיה קשה. נו, למה באמת צריכים מהר ממצא? כתוב. שמרתם, שמרתם זה לא שלא יגנבו, אלא שלא יחמיץ. מהר. מה העניין? למה כיוך הוא סיבב כך? התשובה היא, כי מצווה צריכים למהר. זה מה שכתוב כאן במהר"ל. זה מה שכתוב כאן בחומש. אבל אני אגיד לכם מה שהיה קשה לי. אחרי שראיתי זה, היה לי קשה. למה זה כתוב דווקא כאן? רש"י אמר את זה כאן. המחילתא אמר את זה כאן. בפסוק הזה מרומז על כל המצוות, למה? למה דווקא כאן? הרי זה ראינו שזה על כל המצוות. ב' בשולחן ערוך, סימן ר' סמך ב' יורה דעה, סעיף א', כתוב ככה, זמן מילה. אומר מרן, אין מלין עד שתנץ הקמה ביום עשירי לדתו. כל היום קשר למילה, עד תקיעת החמה. היא כתוב ביום, ביום השמיני, ביום ולא בלילה. מוסיף מרן, אלא שזריזין מקדימים למצווה, ומלים מיד בבוקר. מה המקור של ההלכה הזאת? זריזין מקדימים למצווה ומלים מיד בבוקר. זאת גמרא במסכת פסחים. מי שזוכר שלמדנו, ישר בתחילת המסכת, בדף ד' עמוד ד', המרא מביאה ברייתא.
כתיב, ביום השמיני ימול בשר עולתו, ותניה, כל היום כולו כשר למילה, אלא שזריזין מקדימים למצוות, שנאמר ויסכם אברהם בבוקר. ממקור של השולחן ערוך. ער וחר ובי. מי שלמה בפסוק הזה, והסכם אברהם בבוקר הכתוב בברית מילה ניחא, אבל זה לא כתוב שם. את הסוד הזה יודע כל מי שיפתח את החומש, אבל מי שלא יודע ורק לומד את הפסוקים מהגמרא, אז התוספות גם בא לעזרתו. ותוספות שואל שאלה, ובתור תשובה הוא מלמד אותנו שהפסוק הזה הוא מעקדה לקוח. בהסכם אברהם הבוקר כתוב בעקדה. אז ככה זה לא לכאן. אז או שזה שייך רק לעקדה, כמובן שלא. אז לכל המצוות, אם אתם כתבו את זה כאן בסוף שולחן ערוך יורה דעה, אתם יודעים כבר כמה מצוות נכתבו. היה כותב את זה מרן, קלט שולחן ערוך אור חיים, שם אחרי הוא כבר כתב, התגבר כארי לעבודת הבורא, ועברנו כבר מצוות שופר ומצוות סוכה, רק כמה מצוות עברנו דאורייתא. טוב, תגידי שזה הברייתא, מהחוץ, למה הברייתא? גם כאן כבר עברנו עד פסחים, מסכת ברכות, מסכת שבת, עברו הרבה מצוות. לא ברייתא, שתדביק את זה למשהו אחר. זה מה שהיה קשה לי. שני הדברים. א' כאן וב' כאן. אני אגיד לכם מה שאני חושב כאן. יש כאן ייחודיות. מילה ופסח המצא לשתי המצוות הראשונות. ברית מילה זאת המצווה הראשונה שניתנה לאברהם. ברית מילה זאת המצווה הראשונה שעושים על כל יהודי שהוא נולד. ברית מילה זאת המצווה הראשונה שעשה עם ישראל לפני יציאת מצרים, לפני קורבן הפסח. היא ראשונה. שנעשתה. בית מצה זאת המצווה הראשונה שעשו אותה עם ישראל. פירוש הדבר. באותו ערב שתי מצוות היו. א' קורבן הפסח. בית מצה. על מצות ומרורים יאכלו. קורבן הפסח הוא גם מלווה בזריזות. אבל זה כבר עושים בערב. את המצה כנראה הכינו לפני כן. מי שיסתכל להתבונן. את הקורבן פסח עושים ממש אחר הצהריים. ממש. וצולים אותו עד הערב והוא מיד בגלל אל הסדר. ובאותו זמן אחרי צהריים הופיעים מצת מצווה. כתוב שתי המצוות האלה הן מכינות. אבל בעוד שאת קורבן הפסח עושים הכהנים, הישראלים רק מביאים ואחר כך אוכלים, את המצה עושה כל ישראל וישראל. כלומר המצווה של זריזות שהתורה דרשה כאן והגנה, זה לא על עצמו ללמד אלא על הכלל כולו. כי זאת המצווה הראשונה. אני אסביר את הדברים. מי שזוכר בקורבן הפסח עצמו, זה היה ממש תי של זריזות. שוחטים אותו בקושי כמה שעות אחרי צהריים. ואותם כמה שעות אחרי צהריים צריכים לשחוט בין מאות אלפים למיליונים. פעם שהלכו, בדקו ושחטו 1,200,000 בזמן אחד, למען ינאי. בממוצע כמה מאות אלף מהמות. וצריכים כל היהודים להיכנס מהר מהר לעזרה ועוד יותר מהר לצאת. כי צריכה לצאת עוד קבוצה. קבוצה ראשונה, שנייה, שלישית, אין יותר. תבינו באיזה מהירות כל אחד צריך להיכנס ועוד יותר לצאת ולפשיט את הבהמה ולהוציא מבפנים את האימורים ולזרוק את הדם. זה מצריך מכל אחד זריזות תי. הכהנים בכלל אין מה לדבר. כהנים כל השנה נאמר עליהם זריזים.
ואת השיא של הזריזות הם נאלצו, נאלצו לבטא באותו זמן. עד כדי כך כתוב בגמרא, איך היו עושים את זה? מגיעים רבותיי מאות אלפים, וצריכים מכל קורבן להביא קצת דם למזבח, אם לא הקורבן פסול. סופר בגמרא עמדו שורות שורות של כהנים, מהמזבח עד המקום של השחיטה. והיו שחוטים, כהן אחד מקבל בקוס, ונותן לחבר שלו, מה שנקרא פס ייצור. והכהן השני, כל אחד ביד ימין, עבודה ביד שמאל פסולה. כהן שהוא שמאלי, הוא נקרא בעל מום, והוא פסול לעבודה. רק ביד ימין עבודה כשרה. כן, הכהן נותן ביד ימין, ונותן לכהן שמולו, לידו, וסמוך לו, הוא לוקח ביד ימין, וכך הלאה, ברץ לאחד. ביד שמאל, הכהן מחזיר את הכוס הריקה. כוס שבה לוקחים ושופכים את הדם לזבח. וכך, הכהן עובד בו זמן עם שתי ידיים. לכן קראתי לזה פס ייצור, אני לא יודע אם אתם ראיתם פה. אני ראיתי במפעל, קרמל. מכונה שממלאת בקבוקים, זה כאלה תפסנים, היא תופסת לבקבוק מוציאה, תופסת מוציאה, תופסת בקושי אתה רואה משהו. גם אצל הכהנים בקושי ראו משהו, יותר נכון לא ראו כלום. כל כהן כתוב בגמרא עבד ככה, כמו מכונה עם בוכנות. יד ימין הוא מעביר, יד שמאל, ככה. שורה אחת של כהנים, גביעים של כסף. שורה שנייה של כהנים, גביעים של זהב. מי שעמד בצד, אומרת הגמרא, ראה חוט אחד ארוך של כסף, חוט אחד ארוך של זהב. מי שמבין מה, זו תנועה בהירה יוצאת אפקט של פס אחד, כמו פיצים של פניים, כמו כל תנועה מהירה, כמו גלגל שאתה מסובב. כל דבר שמסתובב מהר, האישון לא תופס אותו. תבינו איך היו צריכים לעבוד כדי להספיק את הכל. אבל זה ציינתי לא רק הכהנים, כל אחד שבא, כלומר כל מצוות קורבן הפסח היא בשיא של זריזות. ואחר כך אתם יודעים מה צריך לעשות? מיד להתחיל להפשיט, מיד לצלות, מיד לבוא הביתה, ולהגיד אגדה, ולגמור את הכל רבותיי לפני חצות, שלא לא תותירו ממנו עד בוקר. יש לב, לא תותירו עד בוקר, אני אתן רואה שישרף. נו, ואם זה קרה בערב פסח, היה בשבת, כמו שבעזרת השם יהיה השנה, בערב פסח ובשבת, שוחטים את הקורבן פסח בשבת אחרי צהריים, זה מה שהלל לימד. זאת ההלכה שנתעלמה והלל ידע אותה, ששוחטים. אבל רבותיי, יש כאן צוואר בקבוק. את כל הדברים אחרי זה צריך לעשות ממוצא שבת. רק אחרי שיצאו כוכבים, מתחילים להפשיט אותה, מתחילים לצלות אותה, מתחילים להפות מצות, את המצות חייבים להפות מוצא שבת. אם לא, זה לא מצאת מצווה. הקיש פסח למצא. מוצא שבת צריכים עכשיו להביא קמח, שזה פסח כבר. קמח ומים, ככה כתוב במרדכי, מסכת פסחים. אז באותו מוצא שבת צריכים עכשיו להפשיט ולתלות ולאפות מצה ולבוא הביתה ולשאול את הארבע מה נשתנה ולגמור את הכל לפני פסח. נחצות, אתם מבינים איך זה עובד, באיזה צי של מהירות? כלומר, שתי המצוות הראשונות, לכן נאמר כאן, בברית מילה, מצוות הפרט, בפסח מצוות הכלל. באה התורה והדגישה בצורה הכי ברורה. מהירות. במדרש רבה, במדבר, כתוב בעניין המנוח, מכאן מלמד שכל מעשי הצדיקים במהירות, והביא את זה המסילת ישרים כאן, שער הזריזות.
כל מעשיהם וכל המסיר שלהם. קשה לבן אדם להתחיל להיות זריז במצווה. אם המכונה חלודה, היא לא תעבוד גם במצווה. אם המכונה לא משומנת, אתה לא יכול פתאום להפעיל אותה מהר. מלמד שכל מעשיהם של צדיקים בזריזות. ולכן מתארת התורה את אברהם, זקן בן 99, שרה זקנה בת 90. ויער ויערות לקראתם, וימהר אברהם האוהלה אל שרה, ויאמר מהרי לושי, ולבקר רץ, וימהר לעשות. מה קרה כאן? הוא הצליח להביא כמה ערבים לאכול. ואם הוא לא ייתן להם מהר, הם ילכו למסעדה של השכן. האם בן אדם בא למסעדה, אומר, אדוני, או שאתה עושה מהר, או שאני הולך מכאן, המכון שלך קל לי בחוץ, אני אשחד, אני הולך מסעדה אחרת, יותר אני לא בא אליך. מה? מה הבעלה הזאת? בתורה אין סתם דיבורים. מעשיהם של צדיקים בזריזות. וכאשר אליעזר בחן את רבקה, מה מציין את התורה? וירע הצער לקראתה, ותמהר ותרד כדה, ותמהר ותר כדה על השוקם, ותר הצוד. מה קרה? אם רבקה לא תמהר, אז אליעזר ילך לקיוסק השכן? כלף. בין כל הסילם לה כל כך הרבה. לא, זה היה מבחן של רבקה. רבקה זה לשם שמיים. של רבקה זה מעשה רוחני. מעשה רוחני זה כאש. הלא כל דברי כאש כתוב בפסוק. כאש. זה מה שהסביר המהר"ל. מעשה רוחני של מצווה זה אש. זה מעל הזמן. זה מה שהתורה מספר. זה לא בא מסיבות אנושיות. ככה וככה, זה מציאות, מציאות שבאדם מתעלה. זה ראו. רבקה, כל המציאות שישב גומלת חסד עם אליעזר והגמלים, כי זה הולך בדרכי הבורא, והלכת בדרכיו, מהו הפתה? והוא, אין לו זמן. אז האדם נדבק בדבר הזה. זה הפשט. שתי המצוות הראשונות לא ללמד על עצמם יצאו. ללמד על כל תרי"ג המצוות יצאו. וכך מצאנו רבות רבות בחז"ל. על כל העניין של הזריזות. בספר אורחות צדיקים, בשער העצלות הוא כותב ככה. שאדם הוא צריך להגיע לשיא של הזריזות שהוא רק יכול. תראו, זה אחד קדמון, אורחות צדיקים, אף אחד לא יודע בדיוק מי כתב אותו, בערך לפני 700 שנה, מרוב ענווה לא כתב את שמו. אבל איך הוא מתחיל? תיאר הזריזות. הזריזות היא מידה גדולה לתורה ולמצוות. וגם לעניין תקנת העולם הזה. לא רק תורה ומצוות. מי שזריז מצליח בו למעשה. וכל הדברים. והיא מידת הצדיקים לעבודת הבורא יתברך. מבוש לעבודת הבורא יתברך. בכל הדברים שהם עושים. תכף תראו. בכל הדברים שהם עושים. כי הצדיק עושה את הכל בעבודת השם יתברך. וכל עבודתך דהיו. באכילה, בשתייה, ברחיצה, בעבודה, והכל זה עבודת השם. כל מה שיכול יכול לשים שמיים. אז מילה מהירות היא חלק מאותה עבודה. ממשיך ארוחות צדיקים. מי שעושה מעשיו בזריזות, בזה הוכחה גדולה שהוא אוהב את בורו. כי עבד האוהב את אדוניו ומזרז בעצמו לעשות רצונו. כי הזריזות תלויה בלב האדם. וכשאדם מפנה ליבו מכל המחשבות האחרות שיש לו ותפס מחשבה אחת, אז הוא מזדרז בלי ספק שיצליח. נקודה חדשה. כדי שבאדם יהיה זריז, הוא צריך להתמקד בדבר.
כל מחשבה נוספת היא מבלבלת את האדם, מעיטה את הכסף, בכל תחום. אדם מתמקד בדבר, אז הוא יכול להגיע לזריזות. כל הראש שלו בזה. אבל אם יש לו הרבה דברים, ברור שמהר הוא לא יצליח לעשות. לכן זאת ההדגשה אצל אברהם. כשאברהם השכים בבוקר לעקדה, כל המחשבה שלו הייתה ממוקדת בעבודת הבריאה יתברך. ואז הוא אומר משפט עוד יותר חשוב ברוחות צדיקים, בקטע הבא. ואתה צריך לדעת, כי מידת הזריזות היא תחילה לכל המידות. כן האדם יכול להיות תדיר על הספר, יכול לבוא כל היום, צריך לאכול, לישון, לעשות צרכיו, ולכן צריך זריזות וזהירות לחזור לספרו ללמוד. אבל עכשיו עוד היום גדול, קיצור. הזריזות היא התחלה של הכל, וזה הסביר רק מסילת ישרים. כמו שהזהירות, הברייתא של רבי פנחס בן יאיר, כמו שהזהירות היא התחלה של מצוות לא תעשה, הזריזות היא התחלה של מצוות תעשה. כי אם אין לאדם זריזות, פשוט הזמן בורח לו בין הידיים. והוא ממשיך רבות כאן בביור מצוות הזריזות. ומסביר הרמח"ל מה באמת המעכב את הזריזות. כי טבע האדם כבד מאוד, כי הפריעות החומר גס. על כן לא יחפוץ האדם בתורך ומלאכה, או מי שרוצה לזכות לעבודת הבורא צריך שיתגבר נגד טבעו. אתם שמים מי שרוצה לזכות לעבודת הבורא. אם הוא לא מתגבר על הטבע של העצלות, זה טבע כי הוא עפר, נו. אולי כאל עבודת הבורא. איך אומרים? שוכבים. והיטיב לבטא זאת הרמח"ל ומשל. תקשיבו טוב מה הוא אומר. בביאור מפסיד הזריזות. אחרי שהוא ביאר באריכות, מה שכולכם ודאי יודעים, כל החשיבות של הזריזות, כי מי שירצה לאכול אכילותיו בכל היישוב והמנוחה, ולישון שנתו בלוטורת, ואם אין ללכת, אם לא לאיתו, כיוצא בדברים האלה, הנה יקשה עליו להשכים בית הכנסת בבוקר, או לקצר בסעודתו בני תפילת המנחה, או לצאת לדבר מצווה, אם לא יהיה ברור. ומי שמרגיל עצמו למנהגות האלה, איננו אדון בעצמו לעשות איפה שירצה, הוא כבר קיבל הרגלים נרכשים. לאט, או לאט, נו. כבר נאסר, כי כבר נאסר רצונו במאסר ההרגל הנעשה טבע שני. הוא קשר לעצמו הזיקים. כשרוצים שהסיר לא יברח, קושרים לו ברגליים הזיקים, אם ככה, קצרים. הוא יכול ללכת עקב בצד אגודל, צעדים קטנים. לברוח הוא לא יכול. גם האדם הזה הוא כבר קשור. הוא באמת רוצה ללמוד, באמת להתפלל, באמת לקום בבוקר, באמת לעשות הכל. אבל הוא לא יכול. הרגליים שלו קשורות. מי קשר אותו? הוא את עצמו, ככה הוא תרגל. רגל. אתם שומעים? אמנם צריך שידע אדם כי לא למנוחה הוא בעולם הזה, אלא לעמל ותורף. וכדרך יוצא הצבא במערכותיהם, אתם שומעים? תזכרו עכשיו. לא ג'ובניקים. יוצא צבא במערכותיהם. אשר אכילתם בחיפזון. ושנתם ארעי ועומדים תמיד מוכנים לעת קרב. ועל זה אמרו זיכרונם לברכה, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, על הארץ תישן, שוקלה להרחקה בתכלית מן המנוחה והעידונים. אתם שומעים שאף אחד לא בגמרא. תמיד חושבים,
מה שאמרו חז"ל, וגם זה נכון. ועד המלך תאכל, מים תאכל תשתה, כי העינוגים והנאות מוציאים את האדם מהרוחניות, גם זה נכון. אבל הלוצאטו הכניס כאן צד חדש. החיילים, הוא אומר שזה המשך של זה. החיילים במערכותיהם, אכילתם בחיפזון. כי פתאום תהיה שחיקה, צריך לרוץ. תספיק לאכול. שנתם הרי, שים בנעליים. פתאום תהיה הזנקה. עומדים תמיד, מוכנים לקרב. זה המצל שהוא נטל. אלה ציוות השם היוצאים בארץ מצרים, כתוב בפסוק. עם ישראל לצבא של אלוקים. והוא נתן לו הסבר חדש. האכילה של בן אדם במהירות, לא, שיאכל כמה שצריך, שלא אוכל פחות. שילעס כמה שצריך, לא, תכנור את הבריאות שלו, זה לא סתירה. בכלל לא סתירה. אבל בדיוק כמו שבן אדם הוא מהר למטוס, הוא מהר לרכבת וכדומה. ושיא הדרגה זה בן אדם מהר לקרב. למטוס אנשים מאוד ממהרים, אבל אם הם לא מגיעים, נו, האוטובוס הרכב לקרב, הוא יתחיל לברוח, מי יודע, פתאום יתחילו לעוף כדורים. מה שקרה לא פעם ולא פעמיים. קרב, זהו נתן את המשל. זה הסבר אחר לגמרי. הסבר אחר. כלומר, הזריזות נמשכת בכל הדברים. זה מה שאמר החכם באדם. על שדה איש הצל עברתי, על כרם אדם חסר לב, והנה כולו כמשונים, כסו פניו חרולים, גדר אבנים נהרסה. ואיך זה אנוכי אשית ליבי, ראיתי לקחתי מוסר, ככה פרק כ"ד בסוף. מעט שנות, מעט תנומות, מעט חיבוק ידיים נשכב, הוא בא מתהלך לשכם ומסוכה כשמגן. תראו איך נסביר את זה בעריכות גדולה מאוד הרמח"ל. בואי למה זה? האדם הזה הוא עצלן, הוא לא מצליח בשום דבר בחיים. לא עכשיו, הוצאה, לא היום, מחר. יש פתגם, מחר, מחר, אומרים כל העצלנים. הנה הפתגם כתוב כאן. הכל, כלום. וכמובן הגר"א מסביר את זה, כדרכה של תורה, ארבע פנים לתורה, גם על הרוחניות, גם על הלימוד. תראו באריכות כאן. גם על תיקון המידות. ואדם צריך לתקן איזה מידה. זה, נכון. או שבוע הבא, זה, אני עוד צעיר. הוא לא יודע שאחר כך הוא לא יוכל לתקן. לא יוכל. כמו שאמר כאן, קשר לעצמו את הרגליים. הוא כבר אסור. כל דבר שאדם צריך לעשות, תעשה. אבל מיד. ולמה כן אמר החכם, לחם נמלה עצל, פסוק שכולנו מכירים אותו, רד ערכיו החכם. אשר אין לה קצין, שוטר ומושל, תכין בקיץ לחמה, אגרה בקציר מאכלה. הכל ברא לכבודו. כל הבריאה באה ללמד את האדם עבודת השם. אומר הפסוק, איך תראה את הנמלה? היא כל הזמן נוספת. היא צריכה כל כך הרבה אוכל? לא. רק היא לא יודעת מה זה מנוחה. זה מה שהוא התחיל כאן. האדם לא בא לעולם הזה למנוחה. אתה רוצה דוגמה? כתוב בגמרא שהנמלה היא בכלל לא אוכלת את מה שהיא אוספת. היא חיה רק חצי שנה, היא מתה. אז היא שמעה אוספת. כי הקדוש ברוך הוא ברא אותה, שהיא תאסוף. בלי למה. היא כל הזמן אוספת. וכמובן לא נוגעת בשביל חברתה, איננה גוזלת. אבל אוספת. לך לנמלה עצל. מה זה? הנמלה. כשאתה אומר, שמה אני צריך את זה? גם ככה טוב. א' ב' של העצלן, הוא הופך אותו למסתפק במועט. לפעמים גם ברחוש. אז אני לא... ככה. אני אהיה ככה. זה עצלות. זה לא שהוא מסתפק במועט. לפעמים הוא גם ענב. וכל מיני מידות מלאכותיות שהשורש שלהם עצלות. אחוות הלבות כותב בנועה של הספר שלו, ספר המוסר הקלאסי,
קרוב לאלף שנה. שבהתחלה שהוא רצה לכתוב את הספר, מה לו מחשבה? מי אני שאני אגיד מוסר לכל העולם? אני אכתוב ספר לכל העולם? אני הצדיק של הדור, באמת. אני המוטף מוסר לאומי. אני חושב שהוא לא כותב. אחרי זמן מרובה, בא לו מחשבה, שיכול להיות שהסיבה שהוא לא כותב את הספר זה התלות. התלות התעצפה בדרך של ענבה. הוא צדיק, מה אתה גיל, אתה עצלן? אז התלות התעצפה באצטלה של ענבה, הוא אומר לו, זה לא יפה שתכתוב מוסר, שתכתוב מוסר, תכלס, אני הוא לא עובד, נוח לי. כלומר, אם ככה דווקא אני אכתוב את הספר. הרפל המלחמה של היצר הרע. הוא עוטף הרבה דברים, בכל מיני כוונות. והשור הזה עצלו. אתם שומעים עד כדי כך, מי לנו גדול מחובת הלבבות? מגדולי החסידים בכל ההיסטוריה. ואני אקריא לכם רק מה כתבו כל גדולי דורות. על החובת הלבבות, אני אעמוד עד הבוקר. רבן של ישראל, החתם סופר, לפני כל שיעור, הלומד רבע שעה, 20 דקות מלי, חובת הלבבות. זה אמר שביום שהוא לא לומד את זה, הוא מרגיש הסתננות בעבודת השם. אדם סופר, גדול הדור, מה לך השם היה? מה לך? מרגיש, חובת הלבבות. אז החובת הלבבות, פתאום מבין, תשמע, יש כאן אסלות מתחבש. והיא הסתברה שאני ככה וככה. כך? וככה זה בכל הדברים כולם. אצלו זה הטבע. אצל בן אדם חסר מוסר, חסר ערכים, חסר תורה, חסר יראת שמיים, היצרה יכול לעבוד אותו בגלוי. כמו שיגיד לו לעשות כל העבירות שבעולם, בגלוי. אין בעיה, הוא כבר שלו. אז הוא אומר, בוא, נשכב, יש לנו כסף מספיק, בשביל מה לעבוד. ירש ירושה טובה, יש לו ככה, או... להתעזב כל היום, שמה לבוא. יכול לשחק איתו בקלפים גלויים. ואדם שיש לו מוסר, יש לו ערכים, יש לו מחויבות, יש לו משפחה, יש לו ילדים, יש לו אישה, חובות שפרנסה, מה יגיד לו? אז הוא מתעטף איתו בכל מיני דברים, אבל למעשה זהו. זה אותו אחד. רבינו בחי, פירושו לתורה, בהקדמה לפרשת תרומה, או גם בהקדמה לפרשת ראה, העריך בביאור המידע הזה. והתחשיבותה לכל המציאות של האדם. לכל המציאות של האדם. לא נעריך עכשיו בדברים, אבל אתם תראו בבקשה, כדרכו בקודש. דברים גדולים מאוד וחשובים מאוד. היוצא מדברנו. אולי אני אראה לכם רק עוד נקודה אחת מדבריו של אגרא. אגרא בספר כל אליהו מביא מאמר חז"ל, אני אכנס לפרטים, והוא מביא מאמר חז"ל, דבר שכולנו יודעים. כתוב שכל הקיום שלנו הוא מהמעשה אבות. זוכר חסדי אבות, אתם זוכרים? שואל הגר"א, הרי כתוב גמרא מפורשת, שכר מצווה בעל מלאכה. איך יכול להיות שאנחנו, אתם זוכרים, בזכות שאברהם מביא לחם, קיבלו מן, כל הדברים. הרי שכר מצווה אפשר שלם בעולם הזה. וזה כתוב שאנחנו מקבלים את השכר של המעשים של אברהם, יצחק ויעקב. למה באמת שכר מצווה בא אל מלאכה? אני אסביר לך. הטעם אחרי כי המצווה היא עניין רוחני. אין העולם ומלואו כדאי לשלם אפילו שכר מצווה אחת, כמו שאמרו חז"ל במסכת אבות פרק ד',
יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. אם כן, איך אנו ניזונים בזכות המצוות שעשו אבותינו? כך שואל לך. רגע רק כך. הנה, התורה הקדושה סיפרה לנו מקודם כל ההכנות והזריזות שעשה אברהם אבינו עליו השלום לקיים צוות העקידה. השכים בבוקר, חבל בעצמו את חמורו, בקע שעולה. מה הייתה המצווה? עקידה. הרבה עבדים היו לו, עציר גדול היה. עבד אחד יעקוד לו את החמור, עבד שני יבקע את העצים, כדאו. שמה תורה סיפורה את כל. לא דיינו, כי מכל זאת אנו אוכלים בעולם הזה. אבל עיקר המצווה שעשה אברהם אבינו עליו השלום ביום השלישי נשאר לנו לעתיד לבוא. זה לא בעולם הזה, לא בגשמי. גם אברהם יקבל את זה בעולם הבא וגם אנחנו. המצווה של העקדה, המצווה שאמר לו, קח את בנך, את יחידך, עליהו. עליהו אמר לו, לא שחתהו. זה החפצה של המצווה, זה רוחני, זה לא עולם הבא. אבל אתם שומעים יסוד גדול כדי שגרה. כתוב אלה, מצוות שאדם אוכל פעורותיהם בעולם הזה, דיברנו הרבה פעמים. על מה זה בן אדם לחברו, לא בן אדם למקום. כדי שגרה חידוש גדול. את הזריזות של המצווה מקבלים בעולם הזה. אתם שומעים? זה התוספת נעמה. השכר של המצווה זה עולה לו הבא. אבל מה שבאדם יזדרז זה לא כתוב בתורה. זה הלפני משור הסדית. אז זה אוכלים בעולם הזה. גם הוא וגם צאצאיו. גם הוא וגם צאצאיו. זה משהו אחר. הזריזות של אברהם, יצחק ויעקב ומעשה המצוות, זה משהו אחר. זה מה שחזל משקפים את משה רבינו. כזה הוא אמר לו, לך לקום נקמת השם במדיין, ואחר תאסף אל עמך. או, יכל משה לבוא ונגיד, עכשיו יש לי כבר פתח. אני אקחה את זה בעוד איזה 20 שנה, נחביא עוד 20 שנה, להנהיג את עם ישראל, ללמוד תורה, לצוות, מה כתוב בתורה? מיד אמר הקדוש ברוך הוא, פנחס, לך ככה אנשים וצא להילחם במדיין. אומרים לך, זה למה? תדריך זה מקדים למצווה. מי שרבנו קיבל מצווה עושה, זה יעלה לו בחיים, לא חשוב, הוא אוהב. בדיוק כמו שאומר המסיל הסשורים את החיילים. חיילים פקודה הולכים. הם יודעים שזה יעלה להם בחיים גם. אבל הם חיילים, מה זה? מי שרבינו יודע, הוא הולך עכשיו ללחם במדיין, אחרי זה הוא מת. אמר לו מפורש. מה זה, אז מה? אבן נמן קראת לו. יצמח משה מתנת חלקו כי אבן נמן קראת לו. הוא רץ. על המצווה הוא לא יקבל שכר בו אלה מה זה. וגם לא אנחנו. על הזריזות, אתם שומעים מה זה? על הזריזות. לכן באו חז"ל ואמרו לנו דברים מפורשים שבשולחן ערוך הלכה ברורה ומפורשת שמצווה לרוץ למצווה, מצווה לרוץ למצווה ואפילו בשבת שאסור לרוץ למצווה. ככה כתוב בשולחן ערוך סימן צדיק, מצווה לרוץ שהולך לבית הכנסת וכן לכל דבר מצווה אפילו בשבת שאסור לפסוע פסוע גסה, שיסיים בית הכנסת, אסור לרוץ. וכל דבר שהוא. למה? וסוד נוסף גילה לנו הרמח"ל בכוחות הנפש. כמו שהתנועה הפנימית מעוררת את החיצונית, זאת אומרת, אדם שמאוד מאוד אוהב משהו, הוא רץ. הוא לא מתייגע, לא מתעייף, רץ. זה מבטא את השמחה, זאת עבודת הצדיקים. אבל מה יעשה בן אדם, הוא מרגיש היום הוא קם על צד שמאל, אין לו חשק לכלום, בטח לא להתפלל, בטח לא ללמוד, תוחף, ככה, ככה, מה יעשה? אומר לו צאטו, שיתחיל לעשות בזריזות לרוץ! תבוא לו מיד האהבה והשמחה והרצון והשתוקקות. טוב, בימינו אפשר להבין את זה. דיברנו פעמים רבות שכל הטכנולוגיה היא כלי לעבודת השם להבנת האדם. דרך כלל אנחנו מדליקים את הסטארטר שמדליק את המנוע, שמסובב את הגלגלים, ששוכב אותנו.
ואם מנסים להדליק וזה לא נדלק, אז מה עושים? הולכים מבחוץ כמה אנשים ודוחפים את הגלגלים, דוחפים את המכונית שהגלגלים יכולים להסתובב, ומהגלגלים מדלק המנוע. זה מה שאומר. כמו שהתנועה הפנימית מעוררת את ההתלהבות והמהירות החיצונית, ככה הפעולה החיצונית המלאכותית תדליק את האש. אש תמיד תוקד המזבח, לא תכבה. בלב שבאדם צריך לו תמיד אש. אש לעבודת השם. אבל אם אין לו, נכבה, זה עבודה יצא הרע, מה נעשה? אומר לו צאטו, אז תתחיל לעשות מהר בצורה מלאכותית. ואם תעשה, ידלק לך. ככה בעיר הרמחל כאן. הסיכום, לדברנו. התורה מלמדת כאן בפרשה כלל גדול מאוד. מקוצר הזמן, אולי פעם נעריך בזה בדרת השם. להבין, כתוב בספרים דברים עוד יותר. כשהשכר, תקשיב, יש לו עוד דבר, אבל אין לי זמן לב. שהשכר שבן אדם מקבל על המהירות של המצווה הוא יותר גדול מאשר על המצווה עצמה. נבואר את זה בהרבה ספרים. וזאת למה? כי את המצווה הוא חייב לעשות. הוא הרי מאמין, הוא דתי, הוא חרדי, הוא מתורן, מה אתה? הוא לא יכול לעשות. הוא חייב להתפלל, הוא יכול לא להתפלל. אני אכפיל לי. אבל הוא יכול גם בשמונה. הוא יכול גם ללכת. הוא יכול להגיע גם לבורחו, לסבא, הרבה דברים. כל מיני דברים. אבל זה שעכשיו הוא עושה אותה במהירות, סימן שעובד את המלך. זה מראה על החשק הפנימי. השכר הזה הוא יותר גדול. מראה שהוא אוהב את השם. אוהב את השם. העיר השחר, אומר דוד המלך, אני כבר אין לי סבלנות, ושזה כתוב בשולחן ערוך, אחרי חול המועד. אתם יודעים מה? יש עניין גדול לקום עוד יותר מוקדם, כמו אדם מראה לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, כבר שבוע לא הנחתי תפילין. אני ממש ממש בציפייה. כמו בן אדם למשהו דרמטי, למשהו שהוא מאוד אוהב. והזריזות היא מראה על החשק הפנימי. חשק הפנימי. זאת הזריזות. אבל הזריזות השכר הוא עוד יותר. זה התורה אומרת כאן במצווה הראשונה. גם במצווה, היא אלוקית, היא נכון, כן, כן, כן. אבל אתם יודעים, למיימינים ולמסמילים. וכל דבר יש למיימינים ולמסמילים, כמו שאמרו חז"ל ולמדנו במשלי השבוע, בגיר הגור. מיימינים. יכולים לעשות את המצד ההרגל. ויכולים מצד הברן. שלא דיינובן בסייב ודשנים ורעננים יהיו. זה השכר הגדול, שהוא יותר מהמצווה, ואותו מקבלים גם בעולם הזה.